באמת, ראיתי פה איך אני מקל ומתחיל לתאר פה את זה. פצמרים, לפנות בוקר. כן. אני מתראה את זה, אבל אתה לא עובד. בסדר. אז אני אגיד את זה. טדי, דאר אין איתרגן הבום, ננתי מעלה, בסוף מעלה, ננתי דאדה קסמפטה מהי קטונקר. אוקיי, אוקיי. תרגן הבום דארי בגיין סיריה כסינה. אוקיי. יא, נסקרנג דאר איני, ביטוטוב, יא. אוקיי.